זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. כמובן שנעסוק היום בהרחבה בקורונה, ברצון גם להחמיר את הגבלות הסגר. נדבר גם על מה שקורה בקבינט הקורונה ביחס להפגנות, האימותים שם, מיד רעיון ראשון בנושא הזה. וגם חברת הכנסת אסנת מרק תהיה איתנו היום בנוגע לוועדה למינוי שופטים והרצון שלה לרעיין מועמדים פעם נוספת. שלום לעורך דין זיו מאור. שלום, שלום. מה נשמע? מוטרד, כמו כולם, מסגר שהוא לא סגר. יש לנו הרבה על מה לדבר היום. הרבה על מה לדבר. אנחנו אומרים שלום כאן לדוקטור אביעד בקשי, ראש המחלקה המשפטית בפורום קהלת. שלום וברכה. וצריך להגיד שאתה הגשת את חוות הדעת לשר לביטחון פנים אמיר אוחנה, להציג אותו בקבינט הקורונה. כן, יחד עם חברי דוד פטר. מהפורום קהלת. טוב, אז בוא נתחיל, אתה יודע מה, בבסיס של הדברים. בעצם היועץ המשפטי לממשלה מציג איזושהי עמדה, או יותר נכון לא מיישם איזשהן תקנות להגבלת ההפגנות במחאות, ואתם מציגים חוות דעת אחרת שאומרת מה? מה שאנחנו קיבלנו מדיווחים של שרים, וזה בא לידי ביטוי גם בראיון עם היועץ המשפטי לממשלה ביום שישי האחרון במקור ראשון, שהוא אומר שהממשלה לא מוסמכת להיות זו שתחליט האם וכמה להגביל את ההפגנות, מכיוון שההפגנות מכוונות נגדה, ושיש בכך ניגוד עניינים. אני הייתי שמח להגיב לחוות דעת כתובה. העניין הוא שלא יצא חוות דעת כתובה, אבל מכיוון שהאירוע הוא כל כך אקוטי, אז שלחנו תגובה לעמדה הזאת שנשמעה בשמו בעל פה. האמירה שהממשלה לא יכולה לקבל החלטות ביחס להגבלת הפגנות, משמעה שאין אף אחד שיכול לקבל החלטות. כי היועץ המשפטי לממשלה בוודאי אינו מוסמך. יש גורם אחד שמוסמך להתקין תקנות, גם לפי חוק הקורונה וגם לפי תקנות שעת חירום, וזה ממשלת ישראל. זה אתם אומרים בחוות הדעת שלכם. נכון, אז אנחנו בראש ובראשונה מתקוממים על השאלה מי הוא המחליט, ומי שמחליט זו צריכה להיות הממשלה. זה נכון שהממשלה נמצאת בסיטואציה רגישה. הגבלת חופש ביטוי באופן כללי היא בעייתית, בוודאי כאשר גורם פוליטי מגביל חופש ביטוי של מי שמפגין נגדו פוליטית. אבל זה שצריכה להיות זהירות, והזהירות הזאת באה לידי ביטוי לפי מבחני הפסיקה, בזה שבית משפט כבגץ, כשיבוא ויבחן את ההחלטה, הוא יבחן במבחן ראייה מחמיר את ההחלטה של הממשלה, וגם אני שחושב שבגץ צריך להתערב הרבה פחות במעשי הממשלה, בוודאי זה אירוע שבו לגיטימי שבגץ יבצע ביקורת שיפוטית, והוא יעשה ביקורת שיפוטית מחמירה, אבל עדיין הממשלה היא זאת שצריכה לקבל את ההחלטה. מכאן ועד זה שהיועץ המשפטי לממשלה יאמר, את לא מקבל את ההחלטה, במשך שבועות אף אחד לא מקבל את ההחלטה, והוא מתיימר לקבל בעצמו את ההחלטה, כשהוא בוודאי לא רשות מוסמכת. דוקטור בקשי, אתה מגיע היום לקבינט הקורונה לבקשת השר אמיר אוחנה. אני... או שהגשת את חוות הדעת, בכל אופן אתה מגיע לשם. אני הצגתי בפני השר אוחנה את עמדתי, בהמשך לכך הוא ביקש ממני לכתוב אותה כחוות דעת מסודרת, רשמית, זה מה שעשיתי. הוא אמר לי, תגיע ונראה בשאיפה שאפשר יהיה להכניס אותי לישיבת הממשלה. בסופו של דבר, מדברים שאני לא ישבתי בחדר, אבל דיברתם עליהם בתקשורת, כנראה שהיה שם איזשהו מתח בין הצדדים הפוליטיים של הממשלה, שבעקבותיו לא הוכנסתי. ראית את המכתב ששיגר היועץ המשפטי מנדלבליט? כן. הוא בעצם מתייחס שם ואומר, לא יכולים להציג חוות דעת אחרת מאשר היועץ המשפטי לממשלה, בעצם בכלל, חוות דעתו היא המשפטית הקובעת. זה מה שהוא מציג. זו בעיניי עמדה תמוהה ביותר. אני מכיר וחוקר שנים את התקדים הישראלי העולמי, שבו יועצים משפטיים, לפעמים בגיבוי מסוים של בית המשפט, מייחסים לעצמם את סמכות ההחלטה. זאת אומרת שהממשלה הופכת להיות חותמת גומי של היועץ המשפטי, שזה דבר בלי בסיס בחוק, ולא מצליח להבין את הרציונל הדמוקרטי שמאחוריו, למרות שאני שנים חוקר את הסוגיה הזו. אבל מכאן ועד לבוא ולומר, אני אפילו לא רוצה שהממשלה תשמע דעה אחרת, זאת אומרת שאפילו לא תאתגרו אותי בשאלות, אני לא מצליח להבין כיצד, במיוחד במקצוע המשפטים, שכל כולו זה לשמוע עמדה מול עמדה, באים ואומרים, אני רוצה שטח סטרילי, שלא תשמע שום עמדה, השרים עצמם אין להם זמן לקרוא את כל התקדימים המשפטיים שיש, אז יבוא ייעוץ משפטי ויאמר משהו בלי, אפילו, בלי האתגר אפילו של שאלות, זה בעיניי... זאת אומרת, אפשר בישיבת ממשלה לשמוע היבטים בריאותיים, היבטים כלכליים, אבל היבטים משפטיים, אומר היועץ המשפטי לממשלה,
יש פה סמכות אחד, הוא גם מגבה את זה באיזושהי החלטה של בגץ בפרשת פנחס, הוא כותב את זה במכתב שלו, שאומר, היועץ המשפטי הוא הסמכות שמייצת לממשלה בעניינים משפטיים, וזהו. גם אם חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה מחייבת את הממשלה, ואני כופר בכך. זאת אומרת, א', פרשת פנחס היא בסך הכל אמרת אגב, שאלה מעניינת זה האם בכלל בית משפט יכול לייצר בפסיקה כזה דבר. לבוא ולומר שבית המשפט קובע שהיועץ המשפטי לממשלה הופך לסוג של בית משפט, זה כמו שבית המשפט העליון החליט שהוא מקים בית משפט לערעורים בינו לבין בית המשפט המחוזי. זה לא בסמכותו להקים מוסדות. בסמכותו לפרש את החוק, בסמכותו לתת צעד למען הצדק, אבל מכאן ועד לייצר מוסד, על פניו זה גם לא בסמכותו. אבל כך או כך, בוודאי, אנחנו א' מכירים את העובדה שהממשלה, ברוך השם, אמנם לא הרבה עושה את זה, אבל לא פעם ולא פעמיים, קיבלה החלטות נגד עמדת היועץ המשפטי לממשלה. בעניין חקיקת חוק ההסדרה. כן, מעט מאוד לצד. כן, אבל אפילו לאחרונה הייתה, ממש בשבוע האחרון, אושרה סופית, אושר התקצוב של העלייה של בני הפלשמורה. כן. שתהיה אשר תהיה עמדה ביחס לשאלה אם זו החלטה נכונה או לא. מדובר בעצם ביישום החלטת ממשלה שהתקבלה בזמן ממשלת מעבר, והיועץ המשפטי לממשלה הכריז שיש מניעה משפטית לקבל את ההחלטה. הממשלה קיבלה את ההחלטה, והיום לפחות שרי הממשלה מוחאים כפיים ומתקצבים את אותה החלטה. כן, טוב, זה גם היה בזמנו של שר המשפטים אמיר אוחנה, זה עבר לדעתי באזור ינואר-פברואר השנה. ביחד עם הקמת הוועדה לבדיקת מח"ש, שני הדברים האלה עברו ביחד. לדעתי זו הייתה, זיו, אני כמעט בטוחה שזו הייתה הפעם הראשונה מזה 70 שנה שעברה החלטה של הממשלה בניגוד לעמדת היועץ המשפטי לממשלה. ממש לא. לא? ממש לא. אני טועה? זה קורה לעתים תכופות, לפעמים בנושאים בפרופיל נמוך יותר, אביעד בנה כמה דוגמאות. פסק דין הלא חוקי שנקרא דרעי ופנחסי, שקובע שהיועץ המשפטי הוא מחוקק על, הוא מכפיף את רצון הממשלה ורצון הציבור שבחר אותה לרצונו שלו, זה פסק דין שהממשלה הפרה אותו הרבה מאוד פעמים במסגרת של דיאלוג עם היועמ"שייה, הציבה קו אדום בפני היועמ"שים. הוויכוח בין אמיר אוחנה, שר המשפטים, לבין הפקידים שתחתיו, היועמ"שים, היה קולני במיוחד, ולכן הוא נתפס אחרת. אבל, כן. אבל לא, קשה לומר שזו הפעם הראשונה. אוקיי. אני רוצה עוד שאלה להפנות עליך. תראה, בחוות הדעת אתם כותבים בין השאר שמי שכפוף בעצם לנבחרי הציבור גם לא יכול לקבל החלטות שבעצם הם כפופים לנבחרי הציבור, שנבחרי הציבור לא יכולים לקבל. זאת אומרת, זה המדרג. נכון? אני... בדיוק, כן. כן. הסמכות היא של הממשלה. אני פשוט מנסה להבין. אם היו עכשיו 5,000 מפגינים מול ביתה, נגיד, מול בגץ, נגיד, ו-5,000 מפגינים מול ביתו של היועץ המשפטי לממשלה, ו-5,000 מפגינים מול ביתו של ראש הממשלה, אז מי יכול לקבל? כלומר, על פניו כולם נגועים בניגוד עניינים. לפי התזה הזאת, מי שיעשה מהלך משולב של הפגנה בו זמנית מול בית המשפט, היועץ המשפטי, הממשלה, הכנסת, לפי זה אין גורם שלטוני. לא, זה יותר מזה, לא שאלה היפותטית יערה. זה אני מסיקה מהדברים של היועץ המשפטי לממשלה, בלבד. נכון, אז המסקנה הנכונה היא הרבה יותר פשוטה. מה שתיארת הוא לא היפותטי, כי המפגינים שמפגינים נגד ראש הממשלה, הנושא שעליו הם מפגינים הוא בעד מנדלבליט, בעד כתבי האישום, בעד הניסיון להדיח את ראש הממשלה אמצעים לא דמוקרטיים. גם מנדלבליט נמצא בניגוד עניינים משום שהם מפגינים בעדו. ולכן הטענה הזו שלו שהממשלה מנועה מלהחליט כי היא נמצאת בניגוד עניינים, היא מגוחכת לחלוטין. גם הוא נמצא בדיוק באותו סוג של ניגוד עניינים. כן. טוב, אני, תשמע, קראתי את חוות הדעת, זה באמת מדהים, ובבסיס של הדברים אתם בעצם אומרים שיש פה היסוד הדמוקרטי הבסיסי, שנבחרי הציבור יכולים לקחת החלטות. כלומר, מנדלבליט אומר שזה פוליטי, אתם אומרים, על פניו הם פוליטיקאים, זה המשמעות. תפקידם של הפוליטיקאים לקבל החלטות בנושאים פוליטיים, כן, כמה שזה נשמע מוזר. ואתה יודע, וזו הטענה הבסיסית ביותר, כאילו, זה השוק שצריך לזעזע את כולנו. אני חושב שהרבה יותר מטריד כאשר גורמים משפטיים מקבלים החלטות בנושאים פוליטיים. אבל זה שפוליטיקאים מקבלים החלטות בנושאים פוליטיים, נכון. זה העבודה שלנו. זה כמו שהשמש זורחת במזרח, ואני אגיד בנושא הזה, הביטוי שמנדלבליט השתמש בו זה פוליטיזציה של הדרג המקצועי. בסוף השאלה, מה יותר חשוב, הבריאות מצד אחד וזכות ההפגנה מצד אחד, היא שאלה ערכית. היא שאלה שכל אחד ואחד יש לו דעה שהתקפה באותה מידה, ושאלות כאלה במדינה דמוקרטית מוכרעות על ידי נבחרי ציבור, לא על ידי הפקידים. היומרה לתת החלטה הזו בידיים של דרג מקצועי, זו לא שאלה מקצועית בכלל, היא פשוט מביכה. טוב, אז חוות הדעת של דוקטור אביעד בקשי ודוקטור, וסליחה, ועורך דין דוד בטר, פורום קהלת, אפשר לראות אותה, פרסתם אותה על פני, לדעתי, 8, 9 עמודים? 11 עמודים.
אפשר לקרוא אותה, וזה מעניין ביחס לעמדתו של היועץ המשפטי לממשלה. תודה רבה שהתארחת אצלנו באולפן. תודה לכם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזרנו, מצטרפת אלינו חברת הכנסת אסנת מרק, הליכוד, שלום. שלום וברכה. הדברים של דוקטור אביעד בקשי, את רוצה להתייחס אליהם? קודם כל, אני ממש מצרה על כל מה שקרה היום בקבינט הקורונה. ראינו עוד פעם את הניסיון הבלתי מוסבר של אבי ניסנקורן, של מנדלבליט, פשוט לעמוד כנגד כל ציוץ או תזוזה, שאת מנסה רק להזיז טיפה את הגבינה ימינה, טיפה את הגבינה שמאלה, הם קמים, עומדים על הרגליים האחוריות שלהם, ועל זה אני פשוט לא מצליחה להבין איך אתם... ממה הם מפחדים? זה בדיוק מה ש... זה המשפט הבא. איך אתם, אנשי החוק, רוצים שהאזרחים במדינת ישראל באמת יאמינו לכם אם אתם מפחדים מכל ביקורת, מכל ביקורת הקטנה והגדולה והבינונית, שום דבר. אתם לא נותנים לנגוע של... פשוט בכלום. אני אקריא את הדברים של כחול לבן. כחול לבן התנגדה נחרצות לניסיונו הפסול של השר אוחנה לכפות השתתפות יועץ משפטי חיצוני בקבינט הקורונה ולהפיץ חוות דעת חלופית. לזו של היועץ המשפטי לממשלה, הבהרנו לפני הישיבה כי הקבינט יתחיל רק ברגע שהופסקו ניסיונות הטריקים והשטיקים, וקבינט הקורונה יוכל לשוב להתרכז בטובת הציבור. לממשלת ישראל יש רק יועץ משפטי אחד מוסמך, לא נאפשר פוליטיזציה של עבודת הדרג המקצועי בממשלה וכו' וכו'. הטריקים... צריך להגיד שוב, דוקטור בקשי הגיע לישיבה ולא הורשה להיכנס. נכון, אני יודעת שהוא לא הורשה להיכנס לישיבה, וזה חמור ביותר, ואני גם לא מבינה מה הבעיה, אם הכל בסדר, והכל, מה שנקרא, אתם עושים על פי הספר. תנו לעוד חוות דעת, תנו לעוד חוות דעת. אבל הם לא ייתנו, יערה, הם לא ייתנו, הם יודעים למה הם לא נותנים. יש להם כנראה כל כך הרבה מה להסתיר, כל כך הרבה מה לשמור עליו, כמו שקרה, אולי לדוגמה... אולי הם חושבים מתקדים. כמו שקרה, אני אתן לך דוגמה. בשבוע שעבר התכנסנו בוועדה למינוי שופטים, התחלקנו לוועדות משנה, תביני כמה אבסורד, כמה הם היו רגילים לשלוט פה לבד. אני פונה, אומרים לי, בואי נקבע תאריך לוועדת משנה. אני אומרת, רגע, מה, תביאו את המועמדים? אני רוצה לראיין את המועמדים. לא, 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 לא. יש כבר מועמדים שמחכים כבר שנה, וכבר הילד שקד ואפי נווה כבר ראיינו אותם. אמרתי לה, אז אתם רוצים שאני חותמת גומי? מה אתם רוצים לעשות ממני? אני לא חותמת גומי. אני רוצה לראות ויכוחים. הם רצו שאת, חברת הוועדה, לא תראייני פעם נוספת מועמדים. לא, לא יראיין. מי זה הם? לא, שתצביעי לבי שפגשת אותם. בדיוק, לבי שפגשת אותם, הם שולחים לך את כל הארגזים, תתחילי לנבור בתוך הארגזים, ובסוף הם גם יכתיבו לך מי הם. מי זה הם? הם זה הוועדה, זה אבי ניסן קורן, זה הנשיאה חיות, הם התרגלו להיות פה השליטים היחידים. איך נגמרה הסאגה הזאת? בסוף נגמרה הסאגה שאני אצלה הלכתי להביא אותם למצב שהמועמדים יוזמנו שוב פעם, בנוסף, מדהים. יגיעו לרעיון. ואני שאלתי גם את השופטת חיות, אמרתי, תראו, אתם מבינים שאמון הציבור פה בכם הוא לא ברצפה, הוא מתחת לרצפה. בואו, אני רוצה לעזור לכם להרים קצת את האמון. אז איך אנחנו נרים את האמון במערכת המשפט אם אנחנו לא ניתן להם שקיפות? אני דווקא זוכרת שלפני המינוי שלך היו כל מיני קולות שאמרו שאת חותמת גומי ואת תעשי מה שאומרים לך. אני ממש לא חותמת גומי. עובדה, עובדה, אני רוצה להתרשם. זה מעניין ביחס למה שניסנקורן בחיר. לא יודע, אני רוצה להסתכל מה... אגב, סליחה, אני חייבת פה לשים איזושהי הבהרה. את ביקשת לראיין אותם פעם נוספת. כן. השר ניסנקורן לא ביקש לראיין לא, אותם? כי הוא גם לא היה אחד, בוועדה הקודמת. אף אחד, אף זה, אחד. זה מה שמדהים בסיפור הזה. דברים. יש פה חברת כנסת שמבקשת לראיין את המועמדים פעם נוספת. השר המשפטים לא מבקש. הוא הולך עם הקו של הנשיאה או של הוועדה. אז נגיד כמה דברים. קודם כל, אסנת מרק היא חותמת גומי של הבוחרים שלה, של האלקטורט שלה, של המפלגה שבחרה אותה, וזה מה שהיא עושה, וככה צריך לפעול במדינה דמוקרטית, וככה צריך לפעול לנציג ציבור. הביטוי, חותמת גומי לא מפריע לי. יש בסופו של דבר שיקול דעת, יש קשר ישיר שחבר כנסת שמכהן בוועדה למינוי שופטים עושה עם הבוחרים שלו ועם מי ששלח אותו. יש פה ניסיון לעשות דה-לגיטימציה כל הזמן לאנשי הימין. כל הזמן ניסיון לעשות דה-לגיטימציה. ולא צריך לפחד מזה. בסוף ככה פועל הדמוקרטיה. עכשיו, לגבי הפרקטיקה עצמה, צריך להבין, למה לא בער לניסנקורן לבדוק ולראיין מחדש את המועמדים? ברור. אחרי ישיבות ועדת המשנה, יש
שלב ביניים לפני ישיבת המליאה. בסופו של דבר, ועדת המשנה קובעת, אדם מסוים כשיר לכהן כשופט, ואז יש את מליאת הוועדה למינוי שופטים שאומרת, אתה תכהן בשלום באר שבע, אתה תכהן במחוזי ירושלים, וכן הלאה. בתווך יש שלב לא חוקי שמופעל על ידי בתי המשפט, מין שבוע אוריינטציה, איזשהו סמינר שמעבירים להם, שופטים אותם, נותנים להם ציונים, רק בתי המשפט מעורבים בתהליך הזה, נבחרי הציבור מודרים ממנו לחלוטין. אני אתן לך תיקון, היום גם לשכת עורכי הדין מעורבת. מאז ומתמיד לשכת עורכי הדין הייתה שם. לא, לא, זה רק מה, זה סיפור של שלוש שנים אחרונות, שלשכת עורכי הדין עכשיו מעורבת במרכז להשתלמויות, ובמרכז להשתלמויות, אני העליתי גם בוועדה האחרונה, אמרתי, סליחה, אנחנו, תגידי, זה נראה לך הגיוני, יערה, יש נציגות לשופטים, יש נציגות לפסיכולוגים, יש נציגות ללשכת עורכי הדין. למי אין נציגות? לנבחרי הציבור. לא, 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 לציבור. המילה היא הציבור. נבחרי הציבור משקפים את הציבור. חברים, הדברים ברורים. חברת הכנסת מרק, אני מנסה להבין, למה הארכתם את כהונתה של משנה ליועץ המשפטי דינה זילבר? זה, אני לא, אני ברור, לא אתם, שם, זה שר אבל, המשפטים, וזה מנדלבליט, זה לא אני אתם, עדיין, אבל בכל זאת, עדיין, שרתם אני, את זה. אני עדיין אומרת, ואני חושבת שהערכה שלה היא בכלל לטעמי, לא צריכה לקרות, אסור שהיא תקרה, היא עשתה לנו די ויותר נזקים, אני בטוחה שאחרי, תראי, בסוף צריך להבין, יערה, ואני אומרת את זה כל הזמן כמו מנטרה, החתונה הזאת היא חתונה בעייתית. אם את שואלת אותי, הגיע העת לפרק את השותפות הזו, ללכת לבחירות, ללכת לבקש עוד פעם מנדט מהעם. גם עכשיו בתקופת המשבר? כן, אין מה לעשות, אין מה לעשות. היא קשה, וואו. קשה, קשה, לא, קשה. לא, מה שקורה בתקופת קשה המשבר. קשה לעבוד ככה, קשה. אנחנו רואים שבהפגנות, אני הגשתי את החוק הזה שצריך עכשיו לתקן בחוק הקורונה, את הסיפור של ההפגנות. אנחנו כל היום מרגישים שאנחנו נלחמים, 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 ויש לנו איזה מישהו שפשוט לא נותן לנו לזוז, וקוראים לו אבי ניסנקורן. כל מה שאת רוצה לנגוע בו, הוא פשוט לא נותן. אז עכשיו, תאמרת, למרות כל מה לא שקורה עכשיו... לא מעניין את אבי ניסנקורן מה קורה מבחינת הנגיף במדינת ישראל. העיקר שיהיו פה הפגנות. חופש העיסוק נפגע, אין בעיה. חופש התנועה נפגע, אין בעיה. נפגעים פה חוקי יסוד, נפגעים פה. זה לא, לא משנה. העיקר שחופש ההפגנה לא תיפגע. זה פשוט הזיה. עם כל המשבר שקורה עכשיו... למרות הכל, בחירות. בחירות, חייב בחירות, אין מה לעשות, צריך ללכת לעשות בחירות, לבקש את המנדט שוב פעם מהעם. אני חושבת שאנחנו נקבל פה מנדט אמיתי, ונגמור כבר אמיתי מבחינת ה-61, להביא את ה-61 ולגמור את הסיפור. אני מאוד מקווה שבנט, עם כל התרגילים שלו ועם כל החנופה שלו ליש עתיד, הוא יצטרך לשבת, לעמוד באולפנים ולהגיד במי הוא תומך, אם הוא הולך עם יש עתיד, או שהוא מתכוון ללכת עם הליכוד, עם הימין האמיתי. מחר ועדת חוקה, ביקשת שהיועץ המשפטי יהיה נוכח. כן, ביקשתי, אני הגשתי בקשה דיון מיוחד בוועדת חוקה בנושא של כל התחקיר שהביא לנו עמית סגל. אני מקווה ש... יגיע, יתחיל לספר לנו מה קורה שם. ככל שזכור ויתן, לי... ולא ישלח את שי ניצן למסכים לעמוד ולדברר אותו. ככל שזכור לי, אם פקיד בכיר ככל שיהיה, מתבקש להגיע, הוא צריך להגיע, הוא מחויב להגיע. רק בוועדת ביקורת, לא בוועדות אחרות. בוועדת ביקורת אני יודעת שהוא מחויב להגיע. אני הייתי מצפה שמנדלבליט אחרי כל הסערה הזו יבוא בכבודו ובעצמו ויסביר לעם ישראל מה קורה פה. ואם הוא יעדר, עצם ההיעדרות שלו היא אמירה מאוד מאוד ברורה, שצריכה להיאמר בקולו. לוועדת חוקה אין סמכות לחייב את היועץ המשפטי להופיע בפניה, אבל אם היא מבקשת, אם הוועדה, אם חברת הכנסת מבקשת מפקיד בכיר בממשלה שכפופה לכנסת להגיע והוא נעדר, יש בזה אמירה מצלצלת, שהגיע הזמן שתיאמר על ידי היועץ המשפטי הזה, שהפך את הדמוקרטיה לחלוטין למרמס. עכשיו, דיברת הרבה על ניסנקורן, אני רוצה לומר משהו על ניסנקורן, ואני רוצה לומר משהו על החמאס ועל הטרור הערבי באופן כללי, כן. ויצר פה איזושהי השוואה חיונית. אנחנו אומרים על זה שהחמאס מנצל את נקודות התורפה המוסריות של המערב, ומשתמש במגן אנושי, שם ילדים בחזית כדי לגרום לנו לפגוע, מנצל את החולשות, את היתרונות המוסריים שלנו נגדנו. ניסנקורן נוקט את אותה טקטיקה. הציבור הישראלי, כברת מחדל, לא רוצה בחירות, לא בגלל הסמיכות לבחירות האחרונות ולא בגלל הקושי שבניהם כן, אבל הממשלה הזו לא מתנהלת. ואת הדבר הזה בדיוק הוא מנצל כדי לגנוב כמה שיותר סוסים, כמה שיותר רפורמות ישראליות. שהייתה פה ממשלת מעבר, המשבר הזה נועל פיקס. היו פה הישגים מטורפים, גם מבחינה בריאותית, ומכל הבחינות, הממשלה פשוט עבדה. היום אנחנו מבינים שכחול לבן פשוט תוקעים לנו מקלות בגלגלים כל הזמן. להערכתך אנחנו הולכים להחמרת הסגר?
לדעתי כן. אני יכולה לומר לך שאני... יש הרבה שאלות. בתי קפה פתוחים, מספרים לי בתל אביב ובערים נוספות, לא אנשים רק את תל אביב. זה לא טוב. ואנשים לא מקפידים על הסגר. אני מצפה מהציבור בישראל לקחת אחריות ולהבין שאנחנו לא יכולים להגיע לרמת תחלואה נוספת יותר גבוהה ממה שאנחנו נמצאים בה היום. בתי החולים באמת קורסים. יש לנו יושבת ראש ועדת קורונה שהביאה את המצב לקריסה. אבל אני חושבת שעכשיו גם האזרחים, גם הממשלה, כולנו צריכים להתגייס לטובת העניין ולא לתת למערכת לקרות. דוקטור שאשא ביטון עשתה נזק? נזק אדיר. נזק אדיר. למה היא עדיין בתפקידה? היא עשתה נזק אדיר בתמורה לפופוליזם זול. פופוליזם זול, אין לזה שום הגדרה אחרת. כשאני ישבתי בוועדה וצרחתי ואמרתי, תגידי, את מבינה מה את עושה פה? יושבים פה אנשים ממשרד הבריאות שאומרים לנו, אסור לפתוח, והגברת אומרת שאפשר לפתוח והכל בסדר. פתחנו, יושבת באולפנים מול פרופסור ברבה, שאני באופן אישי מעריכה אותו מאוד ומעריכה את הערכות שלו, ואנחנו מבינים שהיא מתעמתת עם איש מקצוע, אבל מה מסתבר בסוף? שכל מה שאמר פרופסור ברבש אכן התקיים, ומה שאמרה, מה שעשתה לנו פרופסור, גברת שאשא ביטון, זה שפשוט היא מביאה אותנו להקרסה של המערכת. אבל תראי, דוקטור שאשא ביטון, הצפת את הבעיות, מנדלבליט, הצפנו את הבעיות, ניסן קורן כמובן מגבה אותו. אז מה עושים? כי בסוף, אני חייבת להגיד, בהתחלה כשדיברנו על המחאות, גם אנשי התקשורת, אמרו לנו שאנחנו מגזימים, שאנחנו זה. היום אני רואה את הכתבות בתקשורת, גם אנשים שפותחים את העסק שלהם שמים שלט הפגנה, כי הם אומרים, רק אם הפגנה יאשרו לנו לפתוח את העסק. נכון, אז את מבינה שזה הפך להיות, זה היטולה. פשוט מהתלים גם בנו כמחוקקים, שאנחנו באים ואנחנו אומרים, תקשיבו, יש פה בעיה בריאותית, אנחנו רוצים לטפל בה, אבל מגייסים את כולם. יושב אביגדור ליברמן באולפנים, אומר, אל תשימו לב לסגר, יושבים אחרים בכנסת שצורכים. מה אתם רוצים פה? אנרכיה? מה אתם רוצים שכל המדינה פה תהיה פה תחלואה מטורפת? מה אתם רוצים שיהיה פה איטליה, שאנשים ימותו ולא יהיה לנו איפה לקבור את האנשים? די, לקחת אחריות. האחריות הזאת היא מחייבת את כולנו לשמור על הכללים מצד אחד, ומצד שני להמשיך לפעול בכל המרץ. חברת הכנסת אסנת מארק ליכוד, רצית להגיד מזל טוב? כן. מזל טוב. חוגגת יום הולדת, כמה 36, כמה... הוא סיפר לי, אני לא ידעתי. סיפר לי לפני השידור. מזל טוב ותודה שבאת לאולפן שלנו. תודה. פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, טוב, אנחנו רוצים קצת להתעמק בענייני הקורונה. מצטרף אלינו פרופסור יונתן הלוי, שלום. שלום וברכה. טוב, אז בוא נשמע ממך. תראה, מדברים על החמרות הסגר. מצד שני, אנחנו יודעים שכרגע הסגר לא ממש מתפקד, אנשים יוצאים, חוזרים. איך אתה רואה את הדברים? לא שומע אותך. אתה שומע אותי עכשיו? עכשיו שומע. יופי. אני שואלת, מה דעתך על הסגר הזה, שהוא די מקרטע? הוא לא, אתה יודע, אנשים יוצאים, חוזרים, לא מקפידים על ההנחיות לצערנו? כן, מה שנקרא, הסגר נושם, אולי הוא נושם יותר מדי. והאמת היא שזה מאוד מאוד חבל. כי לדעתי אפשר למנוע את הגעת בתי החולים לסף, שאני לא רוצה לקרוא לו קריסה, אבל הסף של... הורדת הטיפול המיטבי בחולים בגלל הצפיפות במחלקות הפנימיות, כי נצטרך יותר מיטות לחולי קורונה. אם נקפיד על כללים שכל ישראלי מכיר אותו, אבל אני רוצה להתרכז בעיקר בנושא ההתקהלות. אני חושב שהסגר הוא לא מספיק טוב, לא בגלל שהוא לא מספיק חמור. את שמעת אותי? כן, שמעת היטב. כן. לא בגלל שהוא לא מספיק חמור, ולא בגלל שהוא לא נאכף, אלא בגלל שנושא ההתקהלויות זה הנושא הקשה ביותר. ואין לי ספק שאם אנחנו נימנע מהתקהלות, ואני נפלא מבינתי, איך כל אחד מעם ישראל עדיין לא מבין את זה, כאשר התקהלות במקום סגור היא אם כל חטאת. ובעניין הזה אין הבדל בין פאבים, מסעדות, לבין להבדיל מבחינתי, ומבחינת אני חושב אנשי הערוץ הזה, תפילה במבנה סגור.
גם עם הקפדה על הכללים. זו הבעיה. הבעיה היא התקהלות במקומות סגורים. לו יצויר שניתן היה לקיים את תפילות יום כיפור, שמזג אוויר כבר לא יהיה כל כך חם, במרחבים פתוחים, ושבמסעדות אם אז רק לשבת בחוץ, שום אדם לא בתוכו, ולא פותחים שולחן של עשרות אנשים. ואם תשאלי אותי על הפגנות, פחות חמור בגלל שזה פתוח, אבל אם פותחים שולחן של עשרות איש צפופים, גם בהפגנה זה מספיק חמור. אתה יודע, לפי התיאוריה שלך, בתל אביב, לפי התיאוריה שלך, אם זה פחות חמור, אז אפשר גם להתרכז 10,000 איש בכותל ולשאת תפילה. אם זה פחות חמור. אם ישמרו על ריחוק במרחב פתוח, אני חושב שלו היו נמנעות כל התקהלויות במרחב סגור, אנחנו היינו היום במצב הרבה יותר טוב. וצריך לדבר גם על מערכת החינוך ולהבדיל בגילאים. אם מדברים על פתיחת מערכת החינוך אחרי סוכות, המתווה שהתווה רוני גמזו הוא מתווה נכון, ולא של משרד החינוך. מכיוון שהמחקר מלמד שילדים עד גיל 10 או לא מדבקים בכלל או מדבקים הרבה פחות, ומכיוון ששחרור המשק תלוי בעיקר בחזרה ללימודים של ילדים בכיתות הנמוכות, אני הייתי מחזיר למחורת שמחת תורה או למחורת איסרו חג, הייתי מחזיר את הילדים גנים והכיתות. זה לא מהר מדי? אז אני אומר שוב, מכיוון שהם לא מדבקים, צריך להגדיר לקבוצות סיכון. זה אולי קצת מהר מדי, אבל באיזון בין הרפואה לכלכלה, בהרס הכלכלה, פירושו גם נזקים בריאותיים קשים ביותר, אנחנו רואים את זה כבר עכשיו בבתי החולים. ולכן באיזון בין הרפואה והכלכלה, מניעת התקהלויות בשטחים סגורים הוא לדעתי המפתח. טוב, בוא נדבר על בתי החולים באמת כפי שהזכרת. אנחנו יודעים שבעיקר בפריפריה, ואפשר להגיד גם בירושלים, הגענו לסף. אתה יכול לתאר לי מה בדיוק הגורמים, אתה יודע, אומרים שמכונות הנשמה יש מספיק, אבל הצוותים הרפואיים לא מספיקים כדי לטפל בכל החולים שמגיעים עכשיו ועוד יגיעו. אז אנחנו בינתיים כן מחזיקים מעמד, בעיקר שמשרד הבריאות התחיל לפני יומיים בוויסות ארצי. לא בכדי ירושלים עתירת חולי קורונה, יש בה למעלה מ-50% מתושבי העיר, משפחות מרובות, ילדים שחיים בתנאי צפיפות, גם המגזר החרדי, גם המגזר הערבי, ולכן בעת הצורך צריך להעביר חולים לבתי חולים, כמה שזה לא נעים וקשה, לבתי חולים פחות עמוסים. וזה מה שאנחנו עושים בימים אלה. אנחנו גם מכשירים צוותים, אבל זה נכון, אנחנו קרובים לסף שבו, כן, אני הבאתי דוגמה גם קודם, לא בשידור הזה, אנחנו יכולים לסגור עוד מחלקה פנימית בשערי צדק לטובת מחלקת קורונה, אבל זה יהיה על חשבון החולים הפנימיים שיצטרכו להצטופה במחלקות הפנימיות הנותרות, וגם מבחינת הצוות אנחנו קרובים לאי ספיקה. מכשירים במהירות צוות חדש, לא פשוט לטפל בחולי קורונה, זה צריך להיות צוות ותיק, ממלאים את השורות מלמטה, ברופאים חדשים, באחיות שסיימו עכשיו את הלימודים, אבל זה תהליך איתי. אני מתנגד למילה קריסה, אבל אני כן מקבל שאנחנו קובעים לאי ספיקה, שמשמעותה היא הורדת הסטנדרט הטיפולי בחולים, דבר שחובה על כולנו לנסות ולהימנע ממנו. לסיום אני מנסה ככה, אני תוהה אם אפשר גם, דיברו על רופאים בפנסיה, ואני שואלת גם לגבי פרמדיקים, הרי אני יודעת שפרמדיקים מוכשרו לטיפול נמרץ, הם יכולים לתפקד כעזר רפואי לכל דבר. פרמדיקים כבר תקופה די ארוכה עובדים בחדרי מיון כעוזרי רופאים. הם צריכים לעבור הכשרה נוספת בשביל להיות מסוגלים לטפל בחולה מונשם לאורך זמן, כמו ביחידות טיפול נמרץ רגילות ויחידות טיפול נמרץ קורונה. אבל גם הם נמנים על הצוות שאותו אנחנו מאמנים ומשלבים. בשערי צדק שילבנו פרמדיקים כעוזרי רופאים במיון כבר לפני שנים. פרופסור יונתן הלוי, תודה רבה על הדברים האלה. תודה, ושנהיה בריאים, כולנו נדע בריאות. תודה. תודה לכם, שנה טובה ובריאות. הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, צהריים טובים. עדכון קורונה שלך? כן, אז בעיקרון קבינט הקורונה מתכנס בשעה זו, וראש הממשלה דורש
לקבל החלטות באופן מיידי לטענתו, וגם כמובן לטענת שר הבריאות, נדרשים קבלת החלטות כבר ממש ברגעים הללו, מכדי להתמודד עם התפשטות המגפה. מובאים בפניהם נתונים קשים בהחלט, שאנחנו צפויים לסגור את החודש עם 1,000 נפטרים, שזה באמת מה שכרגע עומד לנגד עיניהם, לבלום את התחלואה. כולם מבינים, כפי שגם הרגע אמרת לפרופסור הלוי, שמדובר על סגר בחילו, והדרישה בעצם היא מיד לאחר יום הכיפורים להטיל סגר אמיתי, מלא, עם הגבלות תנועה משמעותיות, הגבלות יציאה מהבית של עד 100-200 מטרים, והדברים הללו הם אלה שכרגע נידנים בפני קבינט הקורונה. תראה מכך מספר ציטוטים, דרי, השר דרי מאוד מאוד כועס על כך שכל הזמן מדברים על מקוואות, על בתי כנסת, על דוכני ארבעת המינים, והוא מפציר בעצם כנגד ההפגנות, על כך גם זו משיב לו, בעניין ההפגנות, אנחנו לא מגלגלים עיניים, אוחנה טוען, כל התקהלות דינה אחת, ונתניהו מסכם את הוויכוח הזה ואומר, יש הסכמה שצריך כלל אחיד לגבי כל התקהלות. זאת אומרת שאם לא יהיו התקהלויות בבית כנסת, לא יהיו התקהלויות בהפגנות, וכן שאר ההתקהלויות. הרב לאו היום גם מתייחס לדברים האלה. הוא אומר, הוא אומר ברמה הבריאותית, לא לסכן חיי אדם, אנחנו רוצים לסגור את בתי הכנסת. ברמה התודעתית יקשה עלינו להסביר למתפללים, אתם לא מפגינים, כן. אז בעצם בכירים בממשלה, מה שעשו היום זה ניסו להשיג איזושהי תעודת כשרות לסגירת בתי כנסת לקראת היום אולי הקדוש ביותר בשנה, יום הכיפורים, וגם לתקופה שתבוא עליו, נקווה לטובה. ולמעשה הוא מסרב לתת להם את אותה תעודת כשרות כזאת במרכאות, ואומר, כל עוד באמת התקיימו הפגנות, אני לא אוכל לבוא ולהגיד לעם ישראל שבסדר להתנהג ככה. חשוב לציין שניסנקורן, לאחר אותו ויכוח בין דרי, אוחנה וראש הממשלה, אומר, אין הסכמה על הדברים הללו, מה שראש הממשלה אומר, ולמעשה לטענותו טוען שאפשר להחריג הפגנות, שההפגנות הן קודש הקודשים, נשמת אפה של הדמוקרטיה הישראלית. כן, הזכות לבריאות תישאר. טוב, אנחנו רוצים לעבור לחן הרצוג, כלכלן ראשי BDO. מה שלומך? טוב מאוד. בוא נדבר על התחום הכלכלי. הסגר הזה תהיינה השלכות מרחיקות לכת. זה כבר אנחנו כולם מסכימים, וגם יכול להיות שהוא יתארך. אנחנו לא יודעים מתי הוא יסתיים. כן, האתגר המרכזי, אני חושב, זה איך לעשות סגר בריאותי, כמה שיותר אפקטיבי, יחד עם מינימום סגר כלכלי. ובעצם יש פה איזון ויש פה איזון דק. אנחנו ראינו את עצמנו בסגר הראשון, מגיעים למצב של 1.1 מיליון דורשי עבודה. אנחנו לא רוצים להגיע שוב למקצב הזה. שחלקם בחל"ת וחלקם... נכון, נכון. ועל רקע זה גם באמת הממשלה אישרה אתמול 10.5 מיליארד שקלים כתוספת תקציב, שבעצם מרכיב מהותי בה הוא תוכנית מענקי שימור עובדים, בעצם לתמרץ את המעסיקים, לתמרץ את החברות, להשאיר את העובדים בתעסוקה, ולא להוציא אותם לחל"ת, בעצם כדי להימנע... שזה קצת מזכיר את המודל הגרמני, או שאני מבלבלת פה? זה המודל הגרמני. יש בזה בעצם דמיון, ובעצם המטרה היא בעצם... כי נוצר אבסורד, נוצר בעצם מצב שנוצר תמריץ שלילי להעסיק עובדים, והמטרה של כולנו כדי להימנע, אני אומר כל הזמן, יש קורונה בריאותית ויש קורונה כלכלית. בקורונה הבריאותית יש כבר כ-190 אלף חולים עד עכשיו במצטבר, אבל בקורונה הכלכלית בעצם כולנו חולים בצורה זאת או אחרת. כן. המטרה היא בעצם, והמטרה של התוכנית הכלכלית בעצם שגובשה אתמול, לאפשר כמה שפחות עסקים שיכנסו למכונת הנשמה כלכלית. על רקע זה באמת תקציב של 10.5 מיליארד שקלים. מצד אחד מענקי שימור עובדים, מצד שני מענקים לעסקים כדי לאפשר להם לעבור את תקופת הסגר עסקים שנפגעו בהיקף הפעילות שלהם. הכל מתוך מטרה למנוע את הפגיעה הכלכלית. כן, אני רוצה לשאול אם אפשר. תראה, אחד הטיעונים שאני שומע, ומעניין לשמוע עמדה של כלכלן לגביו, זה שזה לא כלכלה מול בריאות. נכון, סגירת המשק פוגעת בכלכלה, אבל פתיחת המשק, שתגרום באופן בלתי נמנע לעלייה בתחלואה, תביא לקטיעה אכזרית ביכולת שלנו לקיים סחר בינלאומי עם מדינות אחרות, שתגרום לפגיעה כלכלית הרבה יותר משמעותית בטווח הארוך. זו גם תוצאה כלכלית, לא רק בריאותית. נכון, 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 הכל כאן עניין של איזונים. אין פה תשובה של 0 ו-1, וזה ברור שבעצם צריך לעשות איזונים, ולהשתמש בכלי המדיניות מצד אחד, באמת להקטין ככל הניתן את ההשפעה הבריאותית, ואין ספק שהוצאה
נטל בריאותי מתגלגל בסוף גם לנטל כלכלי, כן. אין לכך ספק, אבל מצד שני לא להיות באובר שוטינג ובמצב שבעצם ההגבלות הבריאותיות יוצרות נטל כלכלי עודף, וזה בעצם האיזון שכל המדינות בעולם וגם אנחנו מתמודדים איתו. ואתה יודע, וכל זה תלוי בכך שהממשלה באמת, אתה קצת מתנגד לזה, אבל בכך שהממשלה באמת מעבירה את הכסף, כי אנחנו ראינו אתמול את הנתונים, הכסף, אחוזים, בחלק מהמענקים, לא נגיד בכולם, אבל למשל המענק של החמישה מיליארד שדיברנו עליו, אחוז קטן עבר. אז קודם כל יש את ההחלטות ויש את הפקידים שלא מבצעים, וזה שפקידים לא מבצעים זה תמיד רע מאוד. בסוף ההחלטות להעביר את הכסף הן אוברדרפט, שאנחנו לוקחים על חשבון הילדים והנכדים שלנו, אנחנו נמצאים במשבר, זה כנראה בלתי נמנע, אבל חייבים להיות מודעים לכך שממשלה היא לא בית חרושת לכסף, וכל שקל שיוצא מהממשלה לכיס של האזרחים בתקופה הזאת, בסופו של דבר יצטרך להיות מוחזר, אם לא על ידינו, אז על ידי ילדינו, ובריבית, והריבית הזו בא לידי ביטוי, בא לידי ביטוי, הסכמי השלום חשובים, דיברנו על זה ביום חמישי, אבל הריבית הזאת תבוא לידי ביטוי בירידה ברמת החיים, בטווח הארוך. אבל זה נכון מאוד, ולכן באמת האתגר הוא לקחת את הכסף הזה שבאמת חייבים להשקיע אותו וליצור מכפילים. כלומר, אם אני נותן כסף בתור מענק, שקל יצר שקל, אבל אני בא ואומר שהיום, אנחנו היום נמצאים עם מאות אלפי עובדים בחל"ת, שהמדינה משלמת את שכרם. במקום שישבו בבית, בואו ניקח את הכסף הזה, נשלם להם. אבל שייצרו משהו, שיתרמו, נסגור פערים בתשתיות, נסגור פערים בחינוך, נסגור פערים בבריאות. אולי הכשרה לדברים אחרים. גם אפילו אם זה בעבודות זמניות, גם אם אנחנו אומרים, יש לנו היום בעיה לפתוח את מערכת החינוך, אפילו בגיל הרך, כי אם נפתח אותה בעצם נקטין את העומס הכלכלי, ככל שנפצל יותר את הקפסולות, נגדיל את הקבוצות, בעצם נקטין את הפגיעה הבריאותית. יש לנו מתוך מאות אלפי אנשים שיושבים בבית, לא, אי אפשר לקחת ולתגבר את מערך החינוך, ודאי שאפשר. אי אפשר לתגבר את מערך הבריאות, ודאי שאפשר. אז אתה אומר, צריך לשנות את הקונספט של דמי האבטלה, מה שמשלמים לחל"ת גם עד 2021. אני אומר לשלם, אבל לשלם לתעסוקה ולא לאבטלה, לייצר מכפיל כוח, לקחת את הכסף הזה, צריך לעזור לאנשים, אבל לחשוב איך לוקחים כל שקל שאנחנו נותנים, יוצר שניים או שלושה שקלים, שבעצם גם מאפשר לנו לצאת מהמשבר הזה ככלכלה יותר מחוזקים ויותר בריאים כלכלית. חן הרצוג, כלכלן ראשי בידיו, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו יוצאים, יש לנו פרסומות, לא? אין פרסומות? אין פרסומות. אז אני אנצל את זה. לא, אני רציתי לדבר עם זה, אבל בבקשה. כן, אני רציתי להגיד עוד מילה לזיו. יש תופעה שלא מדברים עליה. כן. כל כך הרבה אנשים, רובם דור צעיר, שיושבים בבית, מקבלים דמי אבטלה, ואומרים בריש גלי, לא באולפני טלוויזיה, אבל אומרים בין חבריהם, למה שאני אחזור לעבוד? כן, זה מה שהוא אומר. אז זה מה שאני אומר. אין ספק שההחלטה לתת את החל"ת, החלטה שכבר התקבלה, ויש לה משמעויות משפטיות, אי אפשר לחזור, הממשלה לא יכולה לחזור בה ממנה, לתת חל"ת עד יולי 2021, זו הייתה שגיאה פופוליסטית ונמהרת, שהולכת לעלות לנו הרבה מאוד כסף. אפשר לחזור בזה, כבר שר האוצר אמר שבוע שעבר, שהם חושבים איך אפשר טיפה לשנות את ההחלטה, ובאמת זה יצא. הדרך היחידה לצאת מזה היא שהממשלה תכניס עוד פעם את היד לכיס, ותתגמל עבור נטישת האבטלה ויציאה לעבודה. בסופו של דבר, הממשלה התחייבה עד יולי 2021, אנשים מסתמכים על ההתחייבות הזאת, וזאת מציאות שנוצרה, קשה מאוד לבטל אותה. הייתה טעות, זאת הייתה טעות קשה ופופוליסטית, וזו הסיבה היערה שלי. אני לא בטוחה שזה היה פופוליסטי. שצריך להיזהר כשמוציאים את הכסף הציבורי. אני לא בטוחה שזה היה פופוליסטי. יש פה, בסופו של דבר, משבר שלא התמודדנו משבר כזה, ואנשים צריכים לקבל את הכסף. אגב, אני מדברת עם עצמאים שהמענקים האלה ממש הצילו אותם. כולם אומרים, הממשלה לא חילקה, הממשלה לא חילקה. חילקה ועוד איך. אני מדברת עם אנשים שקיבלו כסף רב, בוא נגיד ככה, כסף רב שמסייע להם ומעביר להם את התקופה הזאת, במה שנקרא, באוויר, הרבה אוויר לנשימה. כל עוד הם מודעים לכך שהילדים והנכדים שלהם יצטרכו לפרוע את החשבון, אני מוכן לקבל את זה. הבעיה היא שהאמירה הזאת לא נאמרת מספיק. כן, אבל אתה חייב גם לגרום לאנשים, אתה יודע, להניע את הכלכלה. אתה לא יכול להשאיר את הכסף אצלך ולהגיד, מה זה להשאיר את הכסף אצלי? עוד פעם, מה זה להשאיר את הכסף אצלי? הממשלה איננה בית חרושת לכסף, כסף שהממשלה משלמת, בסופו של דבר צריך להגיע ממקור כלשהו. אז אני אומר שוב, הממשלה לוקחת הלוואות על חשבון דורות העתיד. השיח כאילו הממשלה תשלם, הממשלה תממן, הממשלה תעזור, הממשלה תתמוך, מבלי להיות מודעים, כמו שאנחנו מודעים בהתנהלות הכלכלית הפרטית שלנו, לכך שכל דבר כזה צריך בסופו של דבר להיפרע, זו טעות, וזו טעות חמורה, משום שהמצב הפסיכולוגי שבו המונים מאזרחי ישראל נמצאים כרגע, הממשלה תעזור לי כלכלית כי אני במשבר, כאשר אנחנו בעזרת השם נצא מהקורונה, הרבה מאוד אנשים יגידו, טוב, אז אני לא אעבוד כל כך קשה, אני אכנס לאוברדרפט, אני אפסיק לשלם את המשכנתה, הממשלה תעזור לי. זה מצב רגשי, מצב תודעתי. אני רוצה לקחת אתכם שוב למקום הפוליטי. רציתי לראות קטע של בנט היום במליאה. מגיע, מעלה שאלה לשר אמסלם. השר אמסלם בא לענות לו. בנט,
אני לא יודעת אם היית פה אז כשזה קרה. בנט מוכן, בוא נראה את בנט. חבריי חברי הכנסת, לפני דקה שלחו לי את הפוסט שכרגע העלה ראש הממשלה. הסתכלתי על הפוסט הזה ועל הפוסט הקודם. אני קורא לכם. ראש ממשלת ישראל אומר את הדברים הבאים. כל מי שזלזל בהגבלות ודילל או ביטל אותן, שלא יבוא אלינו לממשלה בטענות על כך שהתחלואה עולה. זה נמשך, אלה הדברים של בנט, הצעת אי אמון בממשלה. רצינו להראות הקטע, פשוט לא נספיק, אבל עולה השר אמסלם ואומר, עוד פעם בנט נעלם מהמליאה. גם אומר לו יושב ראש הכנסת קריב לוין, למה אנשים, חברי כנסת, מגישים שאילתות ונעלמים? מגישים הצעת אי אמון ונעלמים? מה זה ההתנהלות המוזרה הזאת? בנט עשה את זה גם עם השר, שר הבריאות. בדיוק אותו דבר. העניין הוא שאני לא מצליחה להבין, ואני רואה גם את חבר הכנסת הורוביץ שמתראיין, חבר הכנסת מיכאלי, שאומרים לאנשים, תצאו להפגנות, תצאו להפגנות, תצאו להפגנות. אני לא מצליחה להבין איך בתקופת משבר כזו, הנבחרי הציבור שלנו לא מתאחדים ואומרים בוא נפתור את המגפה, אלא כל היום מנסים לנגח את הממשלה, את ראש הממשלה, את השרים. כל היום זה מה שהם עוסקים הפוליטיקאים, זה... לא ראיתי דבר כזה. התשובה כואבת בצורה בלתי רגילה. כמו הרבה מאוד מקרים בהיסטוריה של ישראל, יש כאן מיעוט קיצוני, פנאטי, קולני, אחוז שנאה עם רעל בעיניים. אני מדבר על המפגינים בבלפור, שקובע את סדר היום וחוטף לכולם את היכולת להפגין. אומר הרב הראשי, אנחנו לא נסגור את בתי הכנסת, כל עוד ההפגנות נמשכות. האמירה שמבטאת את רחשי הלב של מיליוני ישראלים, בגלל שבאו פחות מ-10,000 איש, והחליטו, אנחנו מצפצפים על החוק, מצפצפים על הבריאות של כולם, ולוקחים את כל המדינה איתם. יכולנו להגיד על נערי הגבעות שמיעוט קיצוני, על תורי קרתא, על הפלג הצפוני בתנועה האסלאמית. הגיע הזמן שאנחנו נכיר בזה שמפגיני בלפור הם חבורה של מטורללי שוליים, והעובדה שהממסד התקשורתי ממשיך לתת להם גב, היא פשוט מחדל בצורה בלתי רגילה. עד שאנחנו לא נמקד את הביקורת הציבורית כלפי האנשים המופרעים האלה, אנחנו לא נצליח לצאת מהמשבר. אני חושבת שאנחנו עושים את זה כבר תקופה ארוכה, ואני חושבת שגם הציבור מבין, לא סתם אמרתי פה שכבר אנחנו רואים את הכתבות, אנשים אומרים כל הזמן הפגנות, הפגנות, הם מבינים, יש איפה ואיפה בציבוריות הישראלית. היועץ המשפטי לממשלה, אגב, נותן גב לקבוצת השוליים הזו. סגן השר קיש אומר במפורש, יש החלטת ממשלה, המשטרה לא יכולה לאכוף אם לא יהיו אם לא תהיינה תקנות. התקנות זה רק היועץ המשפטי לממשלה. יותר מזה, יש כבר תקנות והמשטרה יכולה לאכוף אותן. אני יכול להביא לך שוטרים שעבדו ביום שישי, ביום שישי בערב, בערב וחג בבלפור, עם הנחיות לפזר את השולחן, והנחיות האלה נעצרו על ידי דרג פיקודי במשטרה בדקה ה-90. תביא לי את האנשים האלה, אני רוצה לשמוע את זה. לא מדברים לציטוט, אבל על פי הנחיה מצד היום המשיח. שוטרים שלא עצרו את ה... שוטרים שבאו עם הנחיות לפזר את השולחן המפורסם הזה שמדובר עליו, וההנחיה הזאת נעצרה ממש בדקה ה-90 בגלל הנחיה ממשרד המשפטים. עורך דין זיו מאור, תודה רבה. תודה, תודה. הלל ביטון רוזן, תודה גם לך. זמן כנסת סיימנו להיום, נהיה כאן גם אחר בשעה 16:00, תודה שצפיתם. אחרינו מבזק החדשות.